אני לא רוצה להסיע את התינוק שלי באוטו הזה. למה? הצירייה דפוקה, והצירייה השנייה דפוקה, וקלקל חזה ונופל זה, והאוטו הזה זה לא אוטו, זה ג'יקנור. פשוט מנוע שמסיים את חייו. אחי, זה קורה מה. אני רוצה לקבל רשימה של הבעלים הקודמים. אף פעם לא סיכמתי לי מה עברתי עם האוטו הזה. אתה מבין? כי אוטו זה אוטו, מה, אתה אומר, ישנו, היום ישנם אחרינו. עוד שאדם הוא נצחי. כנס, תתניע. יש לו ריח. יש לו את הריח? She drives! This is great. אז אמרנו לה, כל דבר שנותן חיים, הוא שווה להילחם בגללו. המרכז, החלק הזה ירד וייכנס לכל רכב, כולל פיאט פונטו. בחיפושית זה ייכנס? בחיפושית זה ייכנס, אתם עושים בחיפושית. נותן לך את האוטו בית חרושת? בית חרושת. אני רוצה 10,000 שקל, הכל. 17,000 שקל? בתחתונה, תכין את זה 30,000 שקל. 30,000 שקל? אני נוסע לירדן, אני משפץ אותו לגמרי חדש. נוסע לירדן? כן, שבוע הבא. שתגעת?